الو هذا سوسن؟ سوسن هذا عادل من اسرائيل. هذا الصاحب الكميل من زمان. בקיץ אחרי חתימת הסכם השלום בין יצחק רבין למלך חוסיין, החלטתי שאני חייב ללמוד ערבית. ואני לא מאלה שמסוגלים לשבת בכיתה יותר מ5 דקות רצוף, אז היה לי שהכי מתאים שאני אסע לרבת עמון ונלמד ערבית שם, מהרחוב, מאנשים. בוקר אחד הרסתי את התרמיל, ירדתי מהבית לתחנת אוטובוס קו 841 לעפולה, עפולה בית שאן, בית שאן גשר שייח' חוסיין. בצהריים כבר הייתי במרכז העיר רבת עמון, עמן. לא סיפרתי לאף אחד ברבת עמון שאני ישראלי, לא הרגשתי מספיק בנוח לומר שאני ישראלי. בערך אחרי 3 שבועות שמה, יוצא אליי בעל הבית של האכסניה, איש בשנות ה-40 לחייו, איש בשם קמיל. נעמד מולי ונועץ בי מין מבט מוזר. עד אותו רגע לא החלפנו יותר משלום שלום. מיסטר, where are you from? רק מהמבט שלו הבנתי שהוא יודע, שהוא סתם שואל. Yes, you are from Israel. What are you doing here in my פונדוק for 3 weeks now? אמרתי לו, קוראים לי אלעד. שו هذا الاسم شو? אלעד. אלעד. العادل عادل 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 انت اسمك عادل. عادل شو؟ شيبوني شافوني. عادل شافوني, this will be your name from today and I, Camille, will be your teacher in Arabic. נשמתי לרווחה. الو الو ايوه كميل. هلا هلا كيفك عادل؟ هلا كيف انت يا بحب قلبي؟ شو اخبارك يا حبيب قلبي؟ ولك انا مشتاق لك كثير. ما شلون خا؟ والله اكل بصدر. كيف انت يا بحب؟ ولك كيفك يا ازعر؟ والله انا الحمد لله كله تمام. 12 سنة ها؟ ولك والله اشتقنا لك. طب ما مش بدك تيجي؟ هذا السنة ان شاء الله انا راح اجي ونشوفك. انت لازم بتشوفني في المسرح، لازم بتشوفني كل الناس. انا 3 سنين في المسرح كل ليل. انو مسرح هذا؟ يعني بكونوا ناس يتفرجوا عليه؟ نعم ناس في كثير. يا بي والله لازم اجي واشوف يا عادل. كل اسرائيل بيعرفوا من هذا كميل من فندق كليف. الله يسعدك يا عادل. انا لازم هذا السنة. عادل قسما بالله العظيم وحياة المسيح وموسى ومحمد اذا ما بتيجي اخر الشهر لا ازعل منك. يلا لا اخر شهر، شهرين يعني. انت ابو باسل ها؟ انا ابو باسل. ابو باسل كلنا باسل يا ابو بصل. يا ابو باسل. ولك لسه هلا كنت بحكي لام باسل بقول لها عشنا ايام كثير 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 حلوه مع عادل. كثير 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 كثير. يا والله مراتي نعيمة. نعيمة؟ من وين هاي؟ من المغرب؟ لا مش من المغرب، من المغرب. هي في البولانيا. هي بتخاف شوية لما اذا اروح للاردن من شان بيقول لي انه في مشاكل كثير. ما في اشي، ما في اشي والله ما في اشي. والله ما في اشي. والله بحميك بعيوني. يلا مع السلامة. اوكي حبيبي. عيد سعيد. تدربا. ايوه ببكشة. يلا باي باي. يلا باي باي. هلا حبيبي عادل. هلا معك. يلا باي باي. חייבים לנסוע. מיד נשמח לעזור. שלום, אני רוצה לעשות ביטוח על הכרטיס אשראי שלי, להפעיל אותו. זה משפחה שיפוני? שיפוני, כן. אוקיי, לאיזה מדינה? לירדן. את הביטוח הרגיל או את המורחב אתה רוצה? את המורחב. מורחב? בסדר? סבבה, תודה. נסיעה טובה. תודה, ביי. יותר מכל חשוב לי לפגוש את קמיל אחרי תקופה כזאת. זה בא ממקום של כן, חשוב לי מה שאני עושה בחיים,
עם ההופעה ועם כל מה שיצרתי סביב זה, וזה לא איזה ניסיון שלי להתגרות בגורל שלי, כי היום ממש לא בא לי להתגרות בגורל שלי. היום יש לי אחריות ויש לי משפחה, ואני לא רוצה לסכן את זה. אבל מצד שני, אני אומר, אתם יודעים מה? אם כל הזמן יגידו לנו, מסוכן, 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 אל תיסעו, אל תיסעו, אל תיסעו, אז מה שווה כל השלום הזה, כאילו? אני לא יודע, כאילו, מה, משהו הולך להשתנות עכשיו? אז זה שלום לא שלום, זה סתם. דיילות יפות עיניים, מעל ים רחב ידיים, ואני עכשיו בדמיוני רוכב על גבו של עית, רק דמעה בקצה העין מספרת שהיום אני עוזב את המקום אליו רציתי לחזור, זה המקום אליו רציתי לחזור. מה אתה מצלם? מי אתה? יש לך רישיון? קיבלת רשות לצלם? אסור לצלם במקומות ציבוריים? בוודאי שלא. זה מדינת משטרה, הלו, איפה אתה? אתם אנשים פרטיים. אני אומר לכם, מאוד מסוכן שם, להזדהות כישראלי, זה סכנת נפשות. אז אתה צריך למצוא לך סיפור כיסוי טוב ולבנות אותו. מי אתם, איזה צוות אתם, שתהיו מתואמים. אני ממש המום מכם שלא תיאמתם, אבל לא אקלקל לכם את השמחה. קודם כל נראה שאתם עוברים, כי אני לא רואה שאתם עוברים בכלל. لا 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 شكرا نحن بنروح ماشي شكرا لا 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 ولا هون شكرا לא רציתי שנהג מונית ייקח אותנו בשביל שאני לא רוצה שידעו בדיוק איפה אנחנו, אתה מבין? סלאם עליכום. بتقول لي يا بدمنا السلام عليكم. עכשיו אני מתרגש. עכשיו אני באמת מתרגש. يا حبيبي كيف انت؟ كويس الحمد لله. كيف حالك انت؟ متغير. تمام. نايس ميت يو. غربي. اهلين. كله تمام؟ نعم تمام. هذا شو هذا؟ انت متجوز يا سامي؟ لا لسه. كمين وين؟ كمين هي في العيادي. في العيادي؟ بيجي بعدين؟ سيجي بعدين. يلا نروح. יאללה. מהחורים הקטנים בקיר יוצאים הפשפשים. אז אם אתם רואים חורים קטנים בתוך הקיר אצלכם, אז תדעו שיש שם פשפשים. הריח לא השתנה. הריח אותו ריח שנכנסתי, הריח אותו ריח. משהו מוזר. قهوة أحسن قهوة في العمان. أيوة.
عادل. كيف حالك؟ والله كيف انت؟ كيف حبيب قلبي. صحتك؟ والله انت ضعفان؟ من هو؟ وانا صح. انت لا منيح لهيك منيح. كويس؟ لا كويس. كيف تقولوا؟ والله كيف حالك؟ والله اشتقت لك يلا. كيف انت؟ كيفك عادل؟ والله تعال. هاي الغرفة اللي نام فيها عادل أول يوم أجا فيه. ביום הראשון שזה תחת القهوة. ביום הראשון שבאתי, זה החדר הראשון שהייתי פה באכסניה ברמת רמות. וואלה. فكان عادل خايف يحكي انه اسرائيلي بس ابوي عرف انه اسرائيلي. والله؟ انا شو اللي عرفني انك اسرائيلي؟ ابوي قال لي هذا اكيد اسرائيلي وخايف يحكي. I hate any Israelian, okay? But when I know Adel, my idea is change. حبيبي عادل، يلا تعال. تعال نقعد برا بالهواء. بالهواء. كيفك عادل؟ والله انت بتشوف انت كويس انت. سامر جيب لنا كرسي يابا. والله يا كميل والله انا. شو اخبارك؟ خير. الدكتور. حبيبي عادل. والله هلا انا ولا 12 سنه 12 سنه تتذكر؟ 12 سنة اللي مش شايفك. استنى هون انا مش بدي افرجيك لك شيء. استنى استنى يا هون فات انا. انت يا دايما تخلي لي اياها. فوق لا بس اصلا ابو باسل. شوف هذا شوف هذا بنتي. ما شاء الله بنتي كبيرة. ها؟ الجنن. بنتي كبيرة وبنتي صغيرة. يا اختي زاكين والله حلوين. وهذا المرأة. هاي المدام نعمة. هي 3 سنين مثل باسل. باسل كم؟ باسل in 1 أغسطس بيصير 4 سنين. 4 سنين يا سجلته بالمدرسة لباسل. بعد سنوات 5 باسل ونوح. خلاص بدي اجوزها. نوح. اجوزها لباسل. جوزها لباسل. وين؟ خلاص خلاص. بكم يعني بكم كم بدك. عندي ولد بجنن. غالي كثير. بجنن؟ ليش بجنن؟ بهبل كثير حلو. ولا؟ مين اللي نايم لحاله؟ انت؟ نعم. هاي غرفة ابو الحافظ. ابو الحافظ لا؟ ابو الحافظ والسحر. سحر لك يا عرس لك عرس. سحر عرس تبع بنات. بحب البنات كثير. ما خلى الانجليزيه بس اشوف المدام بدي احكي لها. لا ما بتحكي. هذا كان في لما اسحاق رابين. بتعرف تحكي عربي؟ بتعرفش ها؟ ما بعرف ولا شيء. عربي. when اسحاق رابين he's dead I go to room عادل and he sleep with a girl from British. انت قلت لي انه اسحاق رابين مات. سمعته على التلفزيون انا. You are crying in this time. I remember.
كيف صحته؟ والله الحمد لله. والله انا زمان كمان ما نزلتش على الوجه. من الانتفاضه الثانيه هذه ما نزلت. والله بدي انزل يعني بس يهدى الامور شويه هيك. نعم نعم. لازم اشوف اهلي هناك. تعرف في القدس. Now I am living in Amman. I am from Jerusalem. I am from Jerusalem and I born in Jerusalem. But if you tell me come back to Jerusalem, I have to tell you no. I want to keep here. Why? Because I built my future here since 1950. To visit, okay, for 10 days, for 15 days to see my relatives, my brothers, my sisters, never mind. The embassy here, they don't give visas. If they give visas for the Arabs to go to Israel, many people, they like to go there. But the Israeli people, always they have to be afraid. I don't know why. Why? You are very strong, you have a strong country, strong people, strong police, strong army. Why? Why you are afraid? This is my son. If you speak with a man alone, what about Israel? He used to say they are very good people. But if he, between others, oh, I don't like Israel. Why? That's his mind. He can't say that I like Israel. Maybe they will be scared from him. But if he alone, he can say everything about Israel. You say you like Israelis? As to me, You say to your friends that... I can't. You can't. I can't. I can't say this. Maybe they have to tell me, oh, you are not good man. You are not Arab. Okay, I'm not Arab. You can't speak. As to you, the same. You like the people of Gaza? Every day in the morning, the first moment I see you, I will raise my hand in the air and shout to you, كلنا معك! And you must shout back at me, يا أبو باسل! אמרתי לו, מה זה אומר? מה זה המשפט הזה שאתה רוצה שאני אצעק? Do not ask any questions, I am the teacher, you are the student. 1, 2, 3. كلنا معك! It's better. It's better. But it's not good enough. We shall practice in the future. أنا بقولهم كلنا معك وهو بيقولني يا أبو باسل يعني فما بيعرفوا شو هذا أبو باسل 300 إسرائيلي يقولوا كلنا معك يا أبو باسل هذا والله أيام كثير كانت حلوة كثير أيام حلوة كثير. أنت إذا بتروح للزيارة مع أهلك لوين تروحوا؟ للشام للمصر لوين؟ لا والله لسه ما رحت محل، أنا لساتني هون. ولا إمتى بتيجي؟ أنا بيجي للحدود وأنا أخذك وأهلك وأنت ساكنوا أنتنا وأنا بقول رحنا نعمل جولة في كل إسرائيل.
اسرائيل والله حابب سوا. اروح يا عادل. ليش ما بتيجي؟ ما العيادة عندي شغل وكذا. انا في عندي شغل كمان يومين. بس ما في خوف هناك عادل؟ شو؟ خوف يعني فريد. وين في تل أبيب؟ ما في خوف هون؟ لا، ما أنا بخاف مش من الإسرائيليين. من مين؟ من حماس. في تل أبيب يعني أنا بروح تل أبيب كثير. نروح على نهاريا وعلى تل أبيب تل أبيب وعلى ديزنغوف. شوف الإسرائيليات النية. والله كلهم يابان. سامر يا حبيب قلبي يا سامر يا حبيبي يا سامر يا سامر. אני רוצה לבקש שאחרי שאתם מסיימים את הסרט, אתם עושים עותק לשירות ישראל בירדן. כי, אתה יודע, סתם. אני מתאר לעצמי שרוב החבר'ה שם אף פעם לא היו פה באזור אפילו. נמצאים בתוך המבצר וזה, ובסדר, אבל כאילו, אתה מבין, ככה עושים שלום ממשלות. אתה שם לך באיזשהו יעד מבוצר את השגרירות שלך וגמרנו. ופה, לא יודע, שלח לו. 3 חודשים, בוקר צעקתי את המשפט הזה ברבת עמון, ולא הבנתי מה אני אומר. וואללה, יא עادل. You have been a good student. Today I shall explain it to you. כולנה מעק. אמרתי לו, כולנה מעק, את זה אני מבין. כולנה מעק, זה כולנה, כולנו, מעק, איתך. כולנה מעק. אז הוא אומר לי, very good, אבל מה זאת אומרת כולנה מעק, כולנו איתך, יא אבא של בצל. Not basal, יא عادل, not basal, basal. Basel, it is a name in Arabic. Basel was the favorite son of Hafiz al-Assad. But Basel was killed in a traffic accident. וחפז אל-אסד כל כך התאבל על מות בנו האהוב שהוא נכנס לארמון ולא יצא ימים ולילות, והעם הסורי שכל כך רצה להזדהות איתו, כל כך רצה להביע את האבל שלו, פשוט יצאו לרחובות ויצאו לכיכרות וצעקו לו יומם וליל, כולנה מעק, כולנו איתך, באבל שלך, ביגון שלך. יא אבו באסל, אבא של באסל. כולנה מעק, יא אבו באסל. كلنا معك يا أبو باسل، كلنا معك يا أبو باسل، كلنا معك يا أبو باسل. רגע, קמיל, שנייה. אתה בא להגיד לי שכבר 3 חודשים, בוקר, אני צועק דברי שבח והלל לחפז אל-אסד? לנשיא הסורי, לאויב הכי גדול שלנו? איך אתה יכול לעשות לי דבר כזה? באמת הרגשתי נבגד. אז הוא אומר לי, עادل, מה בתזעל? יעני, אל תכעס. The only way that you will learn to understand these people is maybe if you say the words that they have said, in this way you will be able to feel the pain and the sorrow and the grief that they have felt. أخرت لا؟ لا أكلنا سامر، عملنا فطور، فطرنا ما بحبش تحكوا عبري بين بعض. تعالوا. هذا مع السكر؟ هذا بس اللي بدون سكر.
ילדים הכי פופולרית בכל אמן, פונדוק קלף, אכסניית קלף. ומהר מאוד נכנסתי למין שגרת חיים. היה? כל בוקר הייתי קם מוקדם, דבר ראשון יוצא למרפסת, לשתות כוס קפה טורקי, להשין נרגילה לפעמים ולשנן את אותם מילים שיום קודם לכן למדתי ברחוב והעברתי לכרטיסיות. זקי, טעים, נוטעות, נשב, אדוניה, העולם, אסרה, אישי, בשנה הבאה. בשנה הבאה. קטלו, אכלו, קטלו. קטלו, רצחו. אחר כך הייתי יורד לרחוב הראשי. נשים ברעלות, גברים בחליפות, נשים בחליפות, גברים בגלביות, טרנזיסטורים, קולטום, פיירוז, עבד אל חלים, חאפז, פיירוז, במוניות סופרות, בדוכני עיתונים ומגזינים, אל-איים אל-ערבי, נג'יב מחפוד, תאופיק עוואד, גאלב חלסי, ואני פותח לאחד שו בערפק בגאלב חלסי ולה? אני בערך אחרי 3 שבועות שמה, בוקר אחד אני יושב על המרפסת, לומד, יוצא אליי בעל הבית של האכסניה, איש בשנות ה-40 לחייו, איש בשם קמיל. נעמד מולי ונועץ בי מין מבט מוזר. עד אותו רגע לא החלפנו יותר משלום שלום. כול נמק! אי נעם. not אבו מאזן. عادل عادل افتح الباب يا عادل عادل قتلوه يا عادل قتلوه على ربين قتلوه على ربين يا عادل they have killed إسحاق ربين. לפני שאני מבין בכלל מה קורה, פתאום אני רואה שקמיל עומד מולי, מניח את הידיים שלו לכתפיים שלי ומסתכל לי עמוק עמוק לתוך העיניים. ואז הוא אומר לי משהו שאני לעולם לא אשכח. עادل, كلنا معك يا عادل. كلنا معك يا عادل. We are all with you يا عادل. ואז הוא מחבק אותי חזק חזק. באותו רגע רק רציתי לחזור הביתה. וביום שבו החלטתי לעזוב שוב את הבית ולעוף אל הערים הרחוקים, העתיד היה פתוח ואני בקוצר רוח כבר חיכיתי לשנות את החוקים. דיילות יפות עיניים מעל ים רחב ידיים, ואני עכשיו בדמיוני רוכב על גבו של עית רק דמעה בקצה העין, מספרת שהיום אני עוזב את המקום אליו רציתי לחזור, זה המקום אליו רציתי לחזור, כן זה המקום אליו רציתי לחזור, זה המקום אליו רציתי לחזור.